שמעתי סמך א', עניין נגלה ועניין נסתר. כתוב, הנסתרות להשם אלוקנו, והנגלות לנו ולבננו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזו. זו המובה. צריך להבין מה כתוב ללמדנו באומרו הנסתרות להשם אלוקנו. ואין לומר שעניין נסתר פירושו בלתי מושג, ועניין נגלה אינו מבחינת המושג. שהרי אנו רואים שיש אנשים שיש להם ידיעה בחלק הנסתר, וכמו כן יש אנשים שאין להם ידיעה בחלק הנגלה. ואין לומר שיש יותר אנשים שיש להם ידיעה בחלק הנגלה מבחלק הנסתר. ואם כן נתת דבריך לשיעורים, זה רק מעין פלפול של תירוץ. דיין אומר, אני אסביר את זה, אבל זה לא כדאי להיכנס לתוך זה. אומר, מה זה עניין נסתר ונגלה? שלא תגיד שנסתר זה מציאות שאתה לא משיג. למה? כי הנה יש אנשים שיש להם ידיעות בנסתר, ויש אנשים שיש להם ידיעות בנגלה. מה שמה שנסתר כן אפשר להשיג, יש אנשים שיש להם ידיעות שם. ואם תבוא ותרצה לתרץ שיש הרבה יותר אנשים שיש להם גילוי או יש להם ידיעה בנגלה לעומת אנשים שיש להם השגה בנסתר, מכאן אני לומד שנגלה זה דבר שאפשר להשיג אותו ונסתר זה דבר שאפשר להשיג אותו. אומר, זה לא יכול להיות תירוץ. למה? כי הבאת את דבריך לשיעורים, זה משהו יחסי. מה זאת אומרת שיש אדם שיש לו כן ידיע בנסתר? מה שמה שנסתר זה לא דבר שאין בו ידיע. אבל בכל אופן רוצה לומר, נסתר זה לא דבר שאין בו השגה, אלא נסתר זה משהו אחר. מה זה? הולך להסביר. אפשר לומר כבר מראש שנסתר זה הכוונה והנגלה זה המעשה. הרי אתם יודעים שבמעשה כולם אותו דבר, לחוק הגשמי כולם אותו דבר. תיקח צדיק גדול ותיקח רשע גמור, אם תזרוק את שתיהם מהחלון שניהם יפלו למטה. רק קשה לך כל אחד יתייחס לזה. אנשים מחפשים את השינוי בגשמי, בחיצוני, בנגלות. הנגלות זה המעשה החיצוני. נראה, אבל העניין הוא שאנו רואים בעולמנו זה שיש מעשים שמגולים לעינינו לעשותם, היינו שיד האדם ממשמשת בהם. רוצה לומר שהם נקלטים על ידי חמשת החושים שלנו, והשכל התופס את חמשת החושים, או שתופס על ידי היקש, היקש הנובע מנתונים של חמשת החושים. ויש מעשים שאנו רואים שהדברים נעשים, אבל אין האדם יכול לפעול שם מאומה, אלא כוח נסתר פועל שם שאני לא מבין אותו. כדוגמה מה שאמרו רבותינו ז"ל, שלושה שותפים יש באדם: אביו ואמו והקדוש ברוך הוא.
או הקדוש ברוך הוא והריבים. הנה חלק הנגלה הוא מצוות פריאה ורבייה, שהמעשה עשוי על ידי הוריו. ואם ההורים עושים מעשיהם כסדר, אז הקדוש ברוך הוא נותן נשמה במבלן. הוא הכתוב, היפך באפיו נשמת חיים. היינו שהוריו עושים את חלק הנגלה, שרק את המעשה הנגלה יש ביכולתם לעשות. אבל חלק הנסתר, שהוא לתת נשמה בבלד, בזה אין ההורים יכולים לפעול שום מעשה. רק הקדוש ברוך הוא עושה את הדבר הזה. וכמו כן במעשה המצוות, אין לנו לעשות יותר מחלק הנגלה, שרק כאן אנו יכולים לעשות, שהוא לעסוק בתורה ומצוות בבחינת עושה דבר. אבל חלק הנסתר, היינו מבחינת הנשמה שבעשיית תורה ומצוות, אין האדם יכול לפעול שם מאומה. מה זה הנשמה? הכוונה. בזמן שמקיימים התורה ומצוות בבחינת עשייה, הנקרא לעשות, שאמר אלוקים לעשות, צריכים להתפלל להשם שהוא יעשה את חלק הנסתר. די, ניתן לי את כוונת הלב האמיתית. היינו שייתן מבחינת נשמה בחלק המעשה שלנו. ואם לא נתן, מה עלינו לעשות? להתפלל. בחלק המעשה נקרא נר מצווה, שזה רק נרות וצריכים להדליקה, וזה על ידי ותורה אור. פה כתוב נר מצווה ותורה אור. דיינו, יש מצווה ויש תורה. מצווה נקרא מלכות, מבחינת עושי דברו, ותורה היא נקראת אור, שתורה זה מבחינת השפעה, מבחינת זעיר אנפין. הקשר בין המעשה לכוונה, בין המעשה ללב, להתרחשות בלב, היא פלאית. דיינו, מה באה מאלופו של עולם. רק צריך לדאוג לעשות את המעשה הנכון מאוד. כי אם אל אדם לא עושה את המעשה הנכון, אפשר להשכין בו את האור. או התורה אומר מדליק את המצווה ונותן בחינת הנשמה והחיות בחלק המעשה. אז אם אל אדם לא מרגיש שהמעשה שלו הוא מואר, מה עליו לעשות? לבדוק בשניים, או שמעשה הוא אינו נכון, או שאם מעשה הוא נכון לא מתפלל להשם שייתן לו. כנ"ל בדוגמת הבלד שיש לו גימל שותפים. וזה פירוש הנגלות לנו ולבננו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזה. היינו שעלינו מותר לעשות בבחינת כל אשר בידך ובכוחך לעשות, עשה. רק כאן אנו יכולים לפעול. אבל להשיג בחינת הנשמה והחיות, זה תלוי ביד הקדוש ברוך הוא. ולעיתים למה לא נותן לנו? חשבונות של הקדוש ברוך הוא. מה החשבונות שלו? לא יודעים.
אני עושה את המעשה, לא נתן לי נשמה לבלת שלי. מה לעשות? להמשיך לנסות. עד מתי? עד עולם. וזה פירוש הנסתרות להשם אלוקנו. השם ידבר מבטיח לנו. שאם אנחנו נעשה את החלק כמו שמגולה לנו לעשות, מתנאי תורה ומצוות וחלק העשייה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן נשמה בעשיות שלנו. מה שאין כן, מטרם שזוכים לבחינת הנסתר הנקרא נשמה, אז חלק הנגלה שלנו הוא כגוף בלי נשמה, אלא צריכים לזכות לחלק הנסתר, שזהו רק ביד השם. היה אפשר שיכתבו את זה האנשים החיצוניים שהיו אומרים, אתה תעשה רק את המצווה החיצונית, כוונה זה לא לך, הסתרות זה לא לך, זה להשם אלוקנו. לכן צריכים להוסיף עוד פירוש של הרבי בעניין הזה. הנגלות לנו ולבננו, הנסתרות להשם. מה זה הנסתרות? הכוונה. יחד עם זה שהפעולות אנחנו עושים, את הכוונה צריכה להיות להשם אלוקנו. שאת הפעולה שאני עושה היא לא לעצמי אלא להשם אלוקנו. זה נקרא הנגלות לנו לבננו, עד עולם לעשות. אבל הנסתרות, דיינו החלק הכוונה, אני מכוון שיהיה הכל להשם יתברך. חייבים פה לשאול שאלה, לצעוק, מה הרבי אומר פה? לעשות מעשה בלי כוונה? הכוונה באה מהקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? מה זה מעשה? מה אני, רובוט? צריכים לצעוק חזק. אתם יושבים ככה, אדישים. יש לכם פירוש. אבל למה לא צעקתם? לא צעקתם. היא לא כל כך אכפת לכם כנראה. מעשה כזה, מעשה אחר, אומר כך, אומר אחרת. אם הולכים לעשות את זה, לחיות את מה שהוא אומר, אז זה קשה מאוד. צריכים להרגיש, עכשיו אני מקשיב לרבי מה הוא אומר, אני הולך לבצע. אם אני הולך לבצע, זה כואב לי. מה זאת אומרת? אני כל החיים שלי מכוון לעשות כוונה, מה הוא אומר פה? מה, הוא כותב דבר חלקי? מה שצריך לכוון במה שהוא אומר, שאני צריך להפעיל אמונה שהבורא ייתן לי, אבל צריך לכוון. וגם הכוונה זה עניין של מעשה, גם הכוונה עצמה זה עניין של מעשה. מעשה זה לא אומר רק בחלק הגופני שלי, מעשה זה גם הכוונה. ולכן צריך לעשות מעשה עם כוונה, ורק המעשה עם הכוונה היא תתקשר להשם. אבל סוף כל סוף הכוונה היא רק כיוון הפעולה, אבל כשתגיע ליעדה, דיינו שאני גם ירגיש את האור שבמצווה, זה בא מהבור. נתנו לנו כלל של סוף מעשה במחשבה תחילה. ייתכן איזשהו מעשה שלא מולבשת בו כוונה? יכול להיות מצב כזה בכלל שבן אדם יכול להניע את עצמו בלי שתהיה לו איזושהי כוונה שהיא מוסתרת? שדרכה הוא כביכול הוא מפעיל את המעשה? כן, יכול להיות.